השראה יומית עם הרב יצחק פנגל. שלום וברכה, שבוע טוב לכולם, אנחנו בשבוע אומיקרון, סתם, מה שלומכם השבוע הזה? יום ראשון בשבוע אנחנו בעזרת השם, היום הולכים לדבר על סודות אריכות הימים. כן, נלמד איך בעזרת השם להאריך ימים ושנים. נראה אם זה תלוי בנו או תלוי בדברים אחרים. האם כדאי לאכול קצת, לאכול הרבה? תגידו לי, מה עם השנתיים הראשון... נתקע לי. מה עם השנתיים הכי מסוכנות בחייו של האדם? בסדר, ננסה ללמוד את זה. נלמד שישה דברים שבאמת נמצאו על ידי גרונטולוגים. גרונטולוגים אלו הם הרופאים שבקיאים בחקר הזקנה. ננסה לדבר על שבעה דברים, להבדיל מחזל, כיצד אפשר להאריך ימים ושנים, ובסופו של דבר, שורה התחתונה, תכלס, האם אפשר להאריך את החיים? אי אפשר להאריך את החיים? האם אפשר להאריך את איכות החיים? אז איתי באולפן, צוות מיוחד לצורך הדבר הזה, מוטי קופר ברדיו קול חי ועוז כהן פה בהידברות, ובעזרת השם אנחנו מתחילים. אז כך, הפרשה שלנו, פרשת בשלח, היא למעשה הפרשה שאחראית, פרשת האמונה. אפשר לכנות אותה פרשת האמונה. התחיל מקריאת ים סוף, ויאמינו בהשם ומשה עבדו, מצביעים זה כלי וענווהו. זאת אומרת, מגיעים לדרגה שהם יכולים ממש להצביע כביכול על בורא העולם, דרגה של אמונה מאוד מאוד גבוהה. לאחר מכן יש לנו את המן, בורא עולם ממתיר להם את הלחם מן השמיים, ופה הם רואים שבאמת הפרנסה היא ביד בורא עולם. הנני ממתיר לכם מן השמיים, כך אומר הפסוק, לחם מן השמיים, ויראו הכל בבירור שהפרנסה היא באמת מהקדוש ברוך הוא. ותכף נעמוד על זה, למה דווקא הנני ממתיר לכם מן השמיים, למה זה לא צומח מן האדמה, אלא דווקא מן השמיים ודווקא בצורת גשם. תכף נדבר על זה. דבר אחרון, בסוף הפרשה, פרשה שמגיע בעצם עמלק, אותו עם שבא להילחם עם עם ישראל, ומשה רבנו יושב על סלע ומרים ידיים. כשהוא מרים ידיים, עם ישראל מנצח במלחמה. כשהוא מוריד את הידיים, אז עם ישראל מפסיד במלחמה. שואלת הגמרא, וכי ידי משה עושות מלחמה או שוברות מלחמה? כאילו, מה... הידיים של משה זה העניין? אלא ודאי שלא, אלא כאשר עם ישראל נושאים את עיניהם כלפי מעלה, מתחזקים באמונה, אז בעזרת השם נוצחים. האם זה נכון גם לגבי האומיקרון? אנחנו נבדוק את זה. כאשר נושאים עיניהם כלפי מעלה, הם נוצחים, כאשר הם מורידים את עיניהם כלפי מטה, אז מפסידים. זאת אומרת שזו פרשה של אמונה. וכיוון שכך, בואו ניגע באחד הנושאים שמעסיק כמעט כל אחד מאיתנו. כי מה שוודאי זה שאחרי 120, כנראה רובנו לא נהיה פה. השיא העולמי זה 122. אז בואו נגיד, עד 122 עוד יש מישהו שעשה את זה. אבל ברמת העיקרון, זה הדבר הוודאי ביותר שבחייו של האדם. השאלה היא, האם אפשר להאריך את זה? האם אפשר להאריך את זה בטוב ובנעימים, באיכות או בכמות? יש רוצים לומר, שכמו שלמדנו במן, שהקדוש ברוך הוא אומר, הנני ממתיר לכם מן השמיים, נו, למה ממתיר מן השמיים? אלא כמו שהגשם, המטר, אתה לא יכול להשפיע עליו. לא שירד יותר, לא שירד פחות, באיזה עוצמה. לא, זה הכל, הכל משמיים. מן דיהיב מזונה יהיב חיה. מי שנותן את הפרנסה, גם נותן את החיים. אז זה אותו רעיון, לכאורה. זאת אומרת שאם עכשיו, כמו שהפרנסה של האדם נקצבה לו מן השמיים, כמה הוא ירוויח, לא משנה כמה השתדלות הוא יעשה, הוא יקבל בסופו של דבר, שורה התחתונה, את הכסף שנקצב לו, אם זה בראש השנה, או בסך הכל הכללי, כשהוא הגיע לעולם, עם שליחותו ותיקונו בעולם, האם השליחות שלו זה להיות עשיר או להיות עני, בהתאם לזה הוא מקבל תקציב שנתי בראש השנה, אבל כמו שפרנסה, אתה לא יכול לשנות מה שנקצב לך, נקצב לך, אני לא ממעיט בנושא של השתדלות, נכון? אתה חייב לעשות משהו. אבל אחרי ההשתדלות, אחרי שאתה עושה את המקסימום מבחינתנו מצדך, האם אתה יכול לשנות את המאזן שלך? לא, מה שנקצב לך, נקצב לך. וזה אמונה אדירה וטובה וכיפית בלשון הרחוב, שאני יודע שאני עושה את שלי.
אני עושה את שלי, תגדיר את זה אפילו את המקסימום שלי, אני אשתדל, אני אתייעץ, אני אלמד, אני בסדר? אבל בסופו של דבר, מה שנקצב לי, נקצב לי, וזה יהיה המבחן שלי. האם זה אני, כוחי ועוצם ידי, הנה עשיתי שעות נוספות ערב, הנה עשיתי קומבינות וכדומה, או שאני יודע, אני עושה את שלי, ותודה לך בורא עולם על מה שאתה נותן לי, אתה יודע כמה אני צריך לקבל, ובעזרת השם שנחלקל את מעשינו בצורה נכונה. אבל כיוון שאמרנו שמה שמי שנותן את הפרנסה, גם נותן בוודאי את החיים, אז בואו נדבר קצת על אריכות ימים ושנים. בואו ננסה ללמוד את הסוגיה הזאת, סוגיה מעניינת, בפרט עכשיו בתקופה ששלושה שבועות אומרים, אנחנו הולכים להיות עכשיו בעננה של אומיקרון כזה, לא יודעים מה קורה, 18,000 מאומתים, מדברים על תוך השבוע הזה, זה יגיע ליותר ויותר, ומיליון מאומתים במדינה, אתה שומע שיעולים מכל כיוון, נזלות. בקיצור, חגיגה. האם צריך לחיות ליד זה? אין מה לעשות. תקשיבו, אין מה לעשות. בעזרת השם. אנחנו נעשה את ההשתלות שלנו, חיסונים, מסכות, ריחוק חברתי, איך שמגדירים את זה, ומעבר לזה, ניתן לקדוש ברוך הוא לנהל את העולם, ולא נאבד את הצפון. אבל איך כן אפשר, אם בכלל, להאריך ימים ושנים? ושימו לב טוב, שבאמת חזל מגדירים את זה, למען יאריכון ימיך. זאת אומרת, יש פה בחינה של גם אריכות ימים וגם שנים. בסדר? אנחנו נדבר על הנקודה הזאת, הבן איש חי, מאוד מעניין, אבל בואו נתחיל קודם כל עם חוקרים גרונטולוגיים שחקרו זקנה בעולם, וזה מעניין לראות קצת מה הם מצאו. אחד החוקרים, אדם בשם דן בטנר, תרגט, נקרא לזה מלשון target, מלשון מטרה, סימן מספר מקומות בעולם, ששם כמות האנשים שחיים מעל 100, מאוד גבוהה יחסית למספרם באוכלוסייה. הוא סימן, קוראים לזה אזורים כחולים. ומספר דברים לקח לא אדם פרטי מה הוא עשה, אלא בוא נראה אם יש מקומות מסוימים ונתחכה אחר מעשיהם, וננסה אולי ללמוד לחיים שלנו, שאולי גם אנחנו נוכל לפחות לא לקצר. בסדר? זאת אומרת, מאוד יכול להיות שאדם נקצב לו משהו, אבל עם התנהגות קלוקלת, הוא יכול להרוס לו, בסדר? זה כמו שאדם יכול לקבל פרנסה, אבל הוא מבזבז את זה על שטויות, אני לא יודע מה, וכדומה, אז הוא מרגיש שאין לי פרנסה, אבל חבל, יש לך, אתה פשוט לא יודע להתחלקל נכון. אז בואו ננסה לראות מה כן כדאי לעשות עם חיינו, ונלמד כמה דברים, ואחרי זה נגיע לדברים האמיתיים של חז"ל. אז כך, בראש ובראשונה, אותם אנשים שחיים הרבה, הם לא היו אוכלים הרבה. זאת אומרת, אכלו, אבל לא העמיסו. שימו לב טוב, כידוע, הרמב״ם הרי אומר את זה, לאכול ולא להעמיס. הם היו אוכלים עד 80% מיכולת תפיסת הקיבתם. בגדול, שימו לב טוב, רוצים קלוריות, עד 1,800 קלוריות, לא יותר לבן אדם. לא יותר מ-1,800 קלוריות ליום. למשל, קצת פרופורציה, הגבר האמריקאי הטיפוסי, סביבות 2,500 קלוריות, בסדר? אז הם אוכלים לא הרבה, לא מעמיסים, וכמובן, תזונה יותר בריאה שמורכבת מירקות, מקטניות, משמן שומן מן הצומח, אגוזים, שמן זית וכדומה, שתו יין, כן, שתו יין, יש כאלה אפילו כוס אחת, עד שתיים ביום, אומרים שזה יותר בריא, כמובן שמדובר פה על יין יבש, פחות המתוק. מה עוד מצאתי? זה בעיקר לגבי האוכל, בסדר? לגבי האוכל, לא הנפוצץ, אתה מכיר את זה? אני לא יכול להתביא ורב. זה לא סימן טוב, חמוד שלי. תעצור עוד מועד, תהיה יותר קליל, יותר זריז, וזה דבר ראשון. נקודה שנייה, הם אמרו לא להפסיק לעבוד. מה זאת אומרת? מצד אחד, סטרס, לחץ, הוא מקור להרבה מאוד צרות, הרבה מאוד בעיות, בפרט במקומות העבודה. מקומות העבודה, כאשר יש לחץ, יש מתח, יש עמידה בזמנים, אתה יודע, זה לא תמיד תלוי בך, אתה לא פרילנס, יכול לקבוע מתי שאתה רוצה, אתה לא יכול לקחת חופשות, עכשיו אני ישן קצת, איזה חצי יום, אני לוקח יום שינה. אתה לא יכול, מקומות עבודה, לפעמים אתה נאלץ לתקתק את העבודה, וזה דברים שתלויים לא רק בך, ולכן סטרס במקום העבודה יכול לקצר חיים. אבל שימו לב טוב. מחקר הראה שהשנתיים הכי מסוכנות לאדם הן, שימו לב טוב, שנת הלידה שלו והשנה שהוא פורש לגמלאות. שמעתם?
השנתיים הכי מסוכנות לאדם, שנת הלידה, אני יכול להבין, זה זמן הכי להרגיש, אבל השנה הנוספת, כשהוא פורש, כשהיא פורשת לגמלאות. למה? מכיוון שבזמן הזה, פתאום כאילו, אתה קם בבוקר, ואתה יודע, אדם שלא קשור למערכת דתית, קם בבוקר, ו... אז הוא מנסה להשיג את עצמו בכל מיני דברים כאלה ואחרים, ולכן, אדרבה, ככל שאדם עסוק יותר, ככל שיש לו יותר דבר, הם קוראים לזה איקיגאי. מה זה איקיגאי? ביפן מצאו שם הרבה חבר'ה שמרחים היום ושנים. איקיגאי, פירוש הדבר, סיבה לקום בבוקר. אם יש לך סיבה לקום בבוקר, יש לך משמעות, יש לך משהו, זה מצוין. לכן אנשים שירוך ימים ושנים לא יצאו מהר לגמלאות. המשיכו לעבוד, המשיכו לתרום, וזאת הייתה הנקודה העיקרית. בעיקר לתת לשני. במקום לצאת לגמלאות ולחשוב על עצמך, מה אני, איפה אני. לא, אנשים שירוך ימים ושנים דאגו לשני. לא משנה מה, לנכדים, לנינים, לשכנים, התנדבו. כל הזמן היו פעילים, וזה דבר מאוד חשוב. פה אני חושב שאני תמיד אציין את זה, העולם התורני, עולם כל כך יפה, לראות שאין גמלאות הרי מן התורה, אין כזה דבר, זהו, סיימתי, אני יוצא עכשיו לפנסיה. אין פנסיה, מה זה פנסיה? להפך, פנסיה דבר נהדר, יש לך יותר זמן, אתה רואה, אנשים מבוגרים הולכים ללמוד תורה, אם זה דף היומי, אם זה כולל לבעלי בתים, אם זה חברותות, אז ברור שהדבר הזה הוא יעיל, הוא חשוב, הוא מקסים לראות את זה, אבל גם בעולם החוץ, מחקר שראיתי שנקרא The Longevity Project, פרויקט אריכות הימים, ושם בעצם בקליפורניה עשו את זה, והם ראו שככל שאדם יותר מסור לעבודה שלו, אפילו מעורבב בעבודה, כי הוא מרגיש שהוא תורם, שהוא עושה, אז אריכות ימים ושנים, במידה ומרגיש כבר לא צריכים אותי, אני סתם מבוזבז, תבין, סתם מעורך את הזמן, אז כביכול אין לך סיבה לקום בבוקר, תחפשו סיבה לקום בבוקר, שהסיבה הזאת תהיה כרוכה בנתינה, התנדבות, לימוד, גדילה, לא משנה באיזה גיל אתה. שוב אני אומר, מציע לכולם, תצטרף לשיעורי תורה, ולראות את העוצמה של הדבר. דבר שלישי, אופטימיות. מה אתם אומרים? אופטימיות זה סגולה לאריכות ימים ושנים או ההפך. מה אתם אומרים? אז אני אגיד לכם. אז כמובן שלכאורה, באמת חשיבה חיובית זה דבר נפלא, לא כדי לחשוב שלילי. אבל הם טוענים שמי שמרגיש יותר מדי אופטימי בגדר של יהיה בסדר, אז הם מזניחים את עצמם. ומי שמזניח את עצמו הרבה פעמים גם גורע מעצמו. זאת אומרת שנכון שהקדוש ברוך הוא זה שיקבע את אריכות הימים ושנים שלנו, זאת אומרת כמה נחיה. אבל אם אנחנו מזלזלים בזה, ואנחנו אוכלים מה שאנחנו רוצים, שותים, מה שאנחנו מתנהגים, מה שאנחנו רוצים, מפקירים את עצמנו. אז זה לא שייך. אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות שלנו, ומפה אנחנו יודעים שהתוצאות יהיו בידיים של הקדוש ברוך הוא, אבל לא לזלזל, ואז אנחנו בעצם יכולות שהורסים, יכולות שאנחנו הורסים, ואחרי 120 יבואו לנו בטענה. מה יהיה עם הקורונה הזאת? אני לא תופס צד עכשיו במיוחד, אבל אתה יודע, מה יהיה? מה עכשיו? מי שלא יתחסן, הוא אגיד, שמע, הכל בסדר, אולי בשמיים יגידו, תקשיב, בגללך, טק, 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 אולי זה שהתחסנו, אתה יודע, יגידו, עכשיו מה, עכשיו צ'יפים, לא יודע מה, כל מיני שטויות של אנשים. בקיצור, השתדלות, אתה חייב. דבר רביעי כבר, חברה. ככל שהם היו יותר מורבבים עם חברה, אז ככה הם היו יותר אנשים שהרגישו אריכות ימים ושנים. ברגע שאתה לבד, שאתה בודד, אתה סגור בבית, אין לך כך חשק לחיות. לכן שוב אני אומר, תראו את העולם התורני, לכו לשיעור. זה היופי גם בעולם התורני, שברוך השם שנזכה לכמה שיותר ילדים, תראה איזה שמחה זאת, יש לך ילדים, להם יש ילדים, זה נכדים, זה נינים, זה כל עם איזה אקשן אחר, זה מתארס, זה ברית, זה בר מצווה, זו חתונה, זה שבע ברכות. זאת אומרת, חייך עטופים בשמחות. אז חברה זה דבר מאוד חשוב, ואם לא, אתה יודע, לא, יש זוגות שלא זכו לילדים, אז עד הרבה, בואו נלך לשיעור, בואו נצטרך לקבוצה, בואו נתרום מזמננו, ניצור לעצמנו תלמידים, ככה שנהיה סביב חברה, מאוד מאוד חשוב, ותראו כמה חשוב בתיצור מרכזים קהילתיים לאנשים המבוגרים, שיהיה להם חברה סביבם, וכדי שנוכל לדעת שבדידות יכולה להרוג, עד הרבה. ועכשיו בואו ניגע קצת במשהו הפוך לגמרי, בסדר? דיברנו פה על השתדלות, לאכול בריא, חברה וכן הלאה. תקשיבו, יש גם אומרים שהכל זה גנטיקה.
מה זאת אומרת גנטיקה? שלחו לי אישה בשם ז'אן קלמן, היא צרפתייה, כבר נפטרה, ז'אן קלמן, היא חיה הכי הרבה בעולם, 122 שנה, בסדר? היא נפטרה ב-1997, והגברת הזאת, שימו לב טוב, ישנה עד גיל 116, בסדר? אתה מבין? אתה מכיר את התמונות האלה? שמדליקים הנרות של ההוגה, את הימולדת המאה? אז זה אחת כזאת, בסדר? היא הספיקה לקבור את הבת, את הנכדה, את הנינה, והנכדה של הנכדה שלה, בסדר? בקיצור, לענייננו, מצד אחד אתה רואה שכביכול זה גנטיקה, אנחנו קוראים לזה השגחה פרטית, אם בורא עולם רוצה, הוא ישיר פה בן אדם עד 122. היה אמריקאי בשם פול מרקוס, פול מרקוס, 102, שאלו אותו מה הסוד שלך לאריכות ימים ושנים, בסדר? פול מרקוס, אמריקאי, גם הגיע לגיל 102, יפה מאוד, שאלו אותו מה הסוד של אריכות ימים ושנים, אני אצטט לכם, אל תנסו לאכול שום דבר בריא, הוא אומר, אני אוכל מה שבא לי, וזה הסוד שלי. אני אוכל גלידה. יפה מאוד. כל התזונאים למיניהם, בבקשה. הוא אוכל גלידה, בן אדם. נו, מה נגיד? אז כמובן שיש גם וגם. אל תסמכו על זה, אבל שהגנטיקה שלכם על הצד, וזה הסיבה, תציל אתכם. כי למעשה מחקרים מראים שזה לא הכי נכון, כי לקחו תאומים זהים, שימו לב טוב, תאומים זהים שיש להם אותו מטען גנטי, אבל שגדלו כל אחד בבית אחר. וגילו שהם לא חיו אותו מספר שנים. זאת אומרת, למרות שהגנטיקה שלהם זהה, כיוון שהם חיו באורח חיים אחר, בהתנהגות אחרת, אז כמובן שזה גם השפיע על אורך חייהם. אז אולי רוצים להגיד שגנטיקה זה 20-30%, אבל בהחלט הצורה שאנחנו חיים, הדרך שאנחנו חיים, תזוזה, לא רק התעמלות, לא חדר כושר, אבל תזוזה, אני אומר לכם, זה דבר אחרון חביב שנדבר עליו עכשיו, כהשתדלות, פשוט לזוז. יש אנשים שלמשל, מאיפה הם שלחו לי את זה, דבר מעניין, שלמשל באוקינאווה, נשות אוקינאווה, לא יושבות על כיסאות, אלא על הרצפה. לא ממליץ, אבל הן יושבות על הרצפה, למה? כי הן צריכות לקום 30-40 פעם ביום. אז צריכות מהרצפה, קצת יותר קשה, עבורנו לא צריך להגזים, אבל אני חושב שזה אחת הסיבות שהערים החרדיות, החדשות לפחות, קריית ספר, אלעד, ביתר וכדומה, עם עליות, בסדר? יש בזה משהו. ככה גם בכפר איטלקי, בסרדיניה, הם גרים על צלע ההר, כל יציאה מהבית, זה זה קושי מאוד גדול ללכת אפילו למכולת, אבל מתברר שהקושי הזה הוא לטובת האנשים, כי אתה מטריח את עצמך, ולכן אם יש לך אופציה, מעלית או מדרגות, מה תעשה? מעלית, ברור, מעלית פרייר, סתם, לך במדרגות, זה יוסיף לך אחוזים לשנים, בעזרת השם. טוב, לענייננו בואו ניגע קצת בדברים של חז"ל, יותר חשוב עבורנו. לראות איך אפשר באמת לשמור על עצמנו, איך אפשר לזכות לאחודים ושנים, ששוב אני חוזר, ברור שמה שהקדוש ברוך הוא נותן, זה מה שנקצב, אבל יכול מאוד להיות שאני יעשה מעשים מסוים, שאני אקבל הערכה, שאני אקבל נכון, זה מה שנקצב לי, אבל אלוקים רואה שאני עושה פעולות מסוימות, תכף נראה מה, קיבלת אקסטרה תקציב, בסדר? מצד אחד, מצד שני יכול להיות שמדם מתנהג לא כמו שצריך, והוא יקצר לו ויפסיד את מה שנקצב לו, אבל מה שנקצב נקצב, ואנחנו עושים השתדלות, לכן חז"ל אומרים שמעריכים לו ימיו ושנותיו. מה זה ימיו ושנותיו? ברור שאם מעריכים לו את ימיו, בסך הכל זה גם שנותיו, נכון? אז מה צריך את שניהם? אז מביא הבן איש חי על הפסוק, קירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. הפסוק הזה מסביר ככה, קירבו ימיך, פירוש הדבר, באיכות. בסדר? ימיך באיכות, ויוסיפו לך שנות חיים, שנב, כאילו ימה ושנב, אז השנים זה בכמות. אז אדם שתכף יעשה מה שנגיד לכם, בעזרת השם, יוסיפו לו גם שנים בכמות, אבל לא פחות חשוב, באיכות. אז מה הם? שבעת הדברים שחז"ל מגלים שיכולים להאריך ימים ושנים, כל זה ועוד. אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. טוב, תודה רבה שחזרתם אלינו, והיום לומדים קצת סודות לאריכות ימים ושנים. אמרנו פרשת בשלח, פרשה של אמונה.
זה כלי וענווהו. זאת אומרת, גם בקריאת ים סוף הם מצביעים ורואים את בורא עולם כביכול הרגשה של וואו, אחרי 10 מכות, עולים עוד דרגה, תחשבו לאן כבר אפשר להגיע. אני אחרי מכה אחת, נראה לי, הייתי צועק השם או האלוקים, כאילו, אימא לאיזה התרגשות, אפילו במכה אחת, 10 מכות, שנה שלמה, עולה ועולה, עד שמכת בכורות, וקורבן פסח, ויציאת מצרים, יואו! בני ישראל יוצאים ביד רמה, הרגשה אדירה, כלב לא חרץ לשונו, הרגשה שכל המצרים, תחשבו, האימפריה הגדולה אז בעולם עומדת משותקת, וכל עם ישראל, משה רבנו, אחי, יוצאים כולם מבוגרים, זקנים, נשים וטף, כולם עם חמורים לובים, עם ים כסף, הרגשה של זהו, אין, זה פסגת ההרגשה האנושית, אני חושב, אבל בורא עולם מראה לנו, יש יותר מזה. ומגיעים לים סוף, ועוד פעם הסרט כביכול חוזר על עצמו, המצרים רודפים אחרינו, אימאלה, מה קרה? לפני שבוע יצאנו, מה, לאן, מה נעשה עכשיו? ים מצד אחד, חיות רעות מצד שני, מצרים באים אחורנית, כאילו, לא! ואז נקרא הים, ומגיעים לדרגת אמונה עוד יותר גדולה, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. לאחר מכן יוצאים למסע לתוך המדבר, ומתחילים לאכול מן. יורד לנו לחם מן השמיים כביכול, כפתיתי שלג כאלה מדהימים, שזה יורד בלילה, ודווקא בלילה שלא תחשוב, הנה אני עשיתי את הקם בבוקר, מה שנקצב לך, נקצב לך, הנני ממתיר לכם ללחם מן השמיים, ממתיר, אמרנו, כמו מטר, שאתה לא יכול לשלוט עליו, אתה לא יכול להחליט כמה ירד, מה ירד, איפה ירד, ככה מה שאלוקים מחליט, זה מה שקורה, ואמרנו, מפה יצאנו בעצם לנושא שלנו, שמן דיהיב מזונה, הוא יהיב חיי, מי שנותן מזון, הוא ייתן גם חיים, ואמרנו, אוקיי, אז הקדוש הוא נותן את החיים, ומה שנקצב, נקצב. אבל יש בחינה כן של השתדלות, כמו בפרנסה. אתה עושה את ההשתדלות שלך, למרות שאתה יודע שלא היא זאת שתביא לך את הפרנסה, אבל כן כמס, כאיזשהו כנס שנקצב לנו בעקבות חטא אדם הראשון בזיעת הפכה, תוכל לחם. אנחנו עושים את שלנו ומנסים לא להרוס לעצמנו, אלא בעזרת השם שיהיה ברכה בכסף. אז אמרנו שעזוב כסף, כרגע בוא נעבור לדברים היותר חשובים, וזה החיים. בעננת האומיקרון, שאף אחד לא יודע מה יהיה בשלושה שבועות הקרובים, יהיה רצון שזה יהיה קצת נזלת ונעבור את זה הלאה, ונמשיך בחיים. ואפרופו להמשיך בחיים, אני אומר לכם, צריך ללמוד לחיות לצד הקורונה, נכון? אז יפה, אז מחר, יש לנו סדנה? יש לנו סדנה, עם כל הכבוד לקורונה, צריך להמשיך תפקד פה, חבר'ה. יש לנו סדנה, מי שלא נרשמה עדיין, או מי שחוששת, אז הכל, כבר לא צריך תו ירוק אפילו בקניונים, אז כל שכן, אוקיי? אז סדנה. מחר, מ-5 אחר הצהריים עד 10, כולל הרקדה, כולל עניינים לנשים בלבד, בנושא כוחה מרפא של הסליחה. כוחה מרפא של הסליחה. זה גם מרפא פיזית, וגם גורם קצת להרפות, אתה מבין? כל כך הרבה, אתה יודע, מדברים פה על אריכות ימי שנים, יש כבר אומרים שמה שיקבע את האריכות המשנים, גם את האריכות וגם את האיכות חיים, זה לא מה שאתה אוכל, אלא, יפה, מה שאוכל אותך. ולפעמים מה שאוכל אותנו זה שנאה, זה קנאה, זה מרירות, זה טינה, זה כל הדברים הממש לא טובים, שלא היינו רוצים להחזיק בבית אפילו, כל שכן לא בלב הקטן והחמוד שלנו, שאין לו יותר מדי מקום לדברים כאלה, אם בכלל, ולכן השאלה איך עושים את זה, הרב, יפה מאוד שאתה מדבר, לסלח, לסלח, תכלס, איך עושים את זה? אז בשביל זה יש לנו סדנה שלמה של 5 שעות, כדי שנצלול פנימה לתוך הנושא הזה, נעשה תרגילים של דמיון מודרך, נקבל עצות מחזל, מעולם הפסיכולוגיה, שתעזור לנו גם כן אם יש דברים שעוזרים, אז למה לא לקחת את הטכניקות וליישם אצלנו? כל עוד זה הולך יד ביד עם התורה שלנו, אז צריך ללמוד את זה פשוט. יש כלים, אנשים ישבו, הגו, תכננו, כמו שאני נוסע ברכב, עם כל הכבוד, לא יודע איפה ייצרו אותו, מן הסתם באיזה סין כזה, אז גם פה אני רוצה עצות, שאנשים תרחו, עמלו, על טכניקות, איך משחררים לחץ נפשי, איך משחררים כל מיני דברים שנתקעו לי בפנים, בפרט בעולם של סליחה. אז מי שרוצה, או רוצה שאשתו תהיה, או הבת, או לא יודע מה, שכנים, טלפון אחד, כל הפרטים, מחר, זהו. אז ככה שלא הקורונה תעצור אותנו, אנחנו נשתדל כן לעשות רצון השם לברך, וזה אולי אפילו יקרב את המשיח, כי בינינו הרי אנחנו יודעים שבית המקדש נחרב על, יפה, שנאת חינם, וזה חלק מעולם הסליחה. טוב, קיצור, טלפון אחד לכל הפרטים, 053-436-1311.
אני אחזור, 053-436-1311. ולענייננו, אז דיברנו קצת על כמה דברים שהם סגולות, לא סגולות, אבל כמה דברים שנמצאו במחקרים שהם מועילים לאריכות עם השנים. אמרנו שלאכול מעט ולא להמיס מצד אחד, מצד שני לא להפסיק לעבוד, להמשיך למצוא משהו, סיבה לקום בבוקר. לקום מחר בבוקר עם סיבה טובה בלב, לקום, ואי רצון שזה סיבה רוחנית של נתינה, של עזרה לזולת, של לימוד תורה, של עוד גמרא, עוד חברותא, איזה כיף לנו שיש לנו את התורה האדירה הזאת, שאין גבול. גם אם תחיה 220 שנה, אתה לא תספיק להגיע אפילו לקצה קצהו של קרחון מהחומר שיש. אפילו רק להיכנס לספרייה פעם, ספרייה תורנית, ולראות את כל הספרים, כאילו מה הולך פה, יש פה אין סוף, פשוטו כמשמעו, אז זה מאתגר וזה יפה. דבר נוסף, אמרנו שמי שאופטימי עם כל הכבוד, אז להיזהר לא להיכנס לשננות, כאילו יהיה בסדר, בעזרת השם. להיזהר מזה בעוד. חברה, אמרנו ליצור שתהיה עם חברה, בעזרת השם, אם זה משפחה, או אם זה קבוצת חברים, אם זה שיעור וכדומה. אמרנו שלזוז, כדאי מאוד לזוז, הליכה, ללכת לתפילה, בסדר, אנחנו יודעים שיש לכם מעבר לשכר פסיעות, אתה מקבל גם עוד משהו, שאתה מקבל גם אריכות עם השנים. ודבר אחרון, יש גם גנטיקה. בורא עולם נתן סודות גלומים בתוך גוף האדם, שגם זה, אתה רואה אנשים עד 122, ותמיד יביאו לך את הדוגמה הזאת, סבא שלי, הוא מעשן, אוכל גת כל היום, מבסוט מהחיים, ואוכל בשר וגלידה, והוא בין 130 לעין הרע. נכון, יש גם את אלה. אבל השאלה אם גם אתה כזה, אתה לא יכול לדעת, אולי המערכת הגנטית שלך, בורא עולם שם אצלך גנים שהם לא בדיוק מתאימים לסטנדרטים האלה מצד אחד, וחוץ מזה למדנו מתאומים זהים, שגם שם אותו מטען גנטי, זה עדיין לא אומר כלום, זה אומר 20% ל-30% גג, אורח החיים הוא יותר חשוב, ולכן בואו נעבור קצת לאורח החיים על פי חז"ל, מה אפשר לעשות כדי אריכותם ושנים. אז דבר הראשון הכי ידוע, נו מה אתם אומרים? נכון, כיבוד אביהם, אומר הפסוק כך, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך על האדמה אשר השם אלוקיך נתן לך. זאת אומרת, קודם כל כיבוד אביהם. כיבוד אביהם, המשנה מסכת פאה, אומרת, זה אחד מהדברים שמקבלים את השכר בעולם הבא, אבל הפירות פה בעולם הזה, כיבוד אב ואם. אבל, אומר הגאון מווילנה, זה אחת הסיבות שיש הרי שתי מצוות שעליהן נאמר אריכות ימים ושנים. האחד זה כיבוד אב ואם, והשני זה שילוח הקן. למה שתי המצוות הללו, כיבוד אב ואם מצד אחד, ושילוח הקן מצד שני? אומר הגאון מווילנה, כי במידה ולמשל, אתה חזק בתכונה מסוימת, למשל חסד. ואתה אלוף העולם בכיבוד אביהם. יפה, הרחמנות אצלך מאוד דומיננטית. עדיין זה לא אומר שאתה אדם השלם. בוא נראה אותך גם קצת, אם זה מצווה, באכזריות. בוא נראה אותך עושה מצוות שילוח הקן, כמצווה, לא סתם חס ושלום להתעלל. אבל לכן, אם אתה עושה שזה שני עולמות, אז אתה נקרא אדם השלם. הוא אומר, לכן אברהם אבינו נתנסה דווקא בעקדה. אברהם אבינו הוא איש החסד, במהות שלו, כביכול, אפשר להגדיר את זה שיחסית קל לו לעשות חסד. אז כדי שהוא יקבל את התואר, אתה ידעתי כי איש ירא אלוקים אתה, זה ינסו אותו בהפך ממנו. למשל, בעקדה, שזה דורש אכזריות, אפילו לאדם מן השורה, זה בלתי אפשרי כמעט לעשות כזה דבר על הצד, וזה אפילו היה לשחוט הבן, לא שייך, אבל אתה רואה שבטח ובטח אצל אברהם אבינו, אבל זה היה הניסיון. אבל לענייננו, כיבוד אביהם, נקודה ראשונה, כל אחד מאיתנו יכול לעשות. גם אם ההורים חס ושלום כבר לא בחיים, אז יש כיבוד אביהם גם אחרי. כידוע, פלא יועץ מביא שהכיבוד אביהם היותר חשוב, הוא דווקא אחרי פטירת ההורים. כי בזמן שההורים בחיים, בינינו הם דואגים לנו, לא פחות מה שהם דואגים להם, אולי הרבה יותר. ולכן, אחרי הפטירה, לעשות דברים שההורים כבר לא יכולים. ומה הדבר העיקרי? נכון, מצוות. כל מצווה שהילדים עושים, בפרט לימוד תורה, חסד, משניות, קדיש, תהילים לבנות, כל דבר שאנחנו עושים לנשמת ההורים, זה נחשב כיבוד אביהם, ובעזרת השם נזכה לאריכותם ושנים בזכות זה. דבר נוסף, מזוזה, כידוע, נא לבדוק מזוזות, אני אומר את זה לעצמי גם, בעזרת השם, על מזוזות ביתך ובשעריך, וסמוך לזה למען ירבו ימיכם וימי אבניכם על האדמה. הזוהר מביא, כידוע, מזוזה, אותיות זז מוות. זאת אומרת שבמידה, וחס ושלום, אתה יודע, בכל זאת,
אולי גם אומיקרון, צריך לבדוק את המזוזות, לבדוק שכנים כשרות, כל חדר בבית שהגודל שלו עומד בסטנדרטים, צריך מזוזה, ולכן נא לבדוק את הדברים. דבר שלישי, קבלת ייסורים באהבה. קבלת ייסורים באהבה, שחס ושלום, לא יהיה ייסורים. אבל עכשיו תחשוב כמה מאומתים יש, ופתאום יש לו חום, והוא משתעל, ונזלת, והוא לא יכול לצאת מהבית, והוא איזה בידוד עכשיו, ואיזה סיוד, ועוד פעם, כבר הייתי חולה פעמיים כבר, ערב, יפה. אז תשמע, כבר חטפת את זה. לפחות תקבל את זה באהבה, נכון? תקשיב, עצה טובה. אם כבר, אז כבר, מה שנקרא, לכן קבלת ישרים באהבה, גמרא מסכת ברכות, בדף ה', אומרת, ואם קיבלם עליו באהבה, מסחרו יראה זרע, יאריך ימים. מי שמקבל ישרים באהבה, מאריכים את ימיו ושנותיו, בעזרת השם. דבר רביעי, להשכים. בתי כנסת, בתי מדרש, שחרית וערבית. שוב, הגמרא מסכת ברכות, דף ח', שם אמר רבי יהושע בן לוי לבניו, קדימו וחשיכו ועילו לבקנישתא, כי היכד תוריכו חיה. סוער, מה אמרת לי עכשיו? זה היה בערמית. במילים שלנו, נא להקדים, להגיע כמה שיותר מהר, אם אפשר 10 ראשונים, נהדר. אם נהיה ראשונים, מביא ראשית חוכמה, זה בכלל להגיע מוקדם לבית כנסת. מה אכפת לך, תרוויח. תשב, אל תברח ישר, אל תברח, חכה קצת. אתה זוכה לאוכלים שנים, זה הסיבה שגם בחכמי בבל, אמר רבי יוחנן, הם גם כן נערכו ימים בגלל הדבר הזה. דבר חמישי, המשלים פרשיותיו עם הציבור. שניים מקרא אחד תרגום. יש כזה דבר, יקיריי, לא לשכוח, בסדר? אמר רב הונא בר יהודה, אמר רב עמי, לעולם ישלים אדם פרשיותיו עם הציבור, ששניים מקרא אחד תרגום, שכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, מעריכים לו, יפה, ימיו ושנותיו, ואמרנו ימיו זה איכות, שנותיו זה, שנותיו זה כמות. בקצרה, עוד שני דברים, יש הרבה מאוד דברים, אני חמון, יש, לא חסר. המעריך באחד, שמע ישראל השם, לא כן השם אחד, להעריך באחד, ובכלל אנחנו לכוון, לכוון בקריאת שמן, מילה סתם זה לא רק שמצננים לו גיהנום, יהיה רצון שלא נגיע לשם. ודבר אחרון, שאל רבי עקיבא, את רבי נחוניה הגדול, תגיד לי כבוד עליו, איך, במה הערכת הימים? אמר לו, לא עמדתי על מידותיי, או במילים אחרות, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו פשעיו. זאת אומרת שאם אדם עכשיו מעביר על מידותיו, בסדר, אז אמרו לך, פגעו בך, זרקו לך זה מילה, לא הסתכלו עליך, לא ענו לך לטלפון, אל תעשה מזה עניין. ואם אתם רוצים שוב פעם ללמוד איך לסלוח, וככה להעביר על המידות, מחר סדנה מ-5-10 ביום בפתח תקווה, לנשים בלבד, אני מעביר את הסדנה, ויש בחורה שמרקידה, עושה את כל הדברים האלה, בסוף קצת להשתחרר, טלפון אחד, פעם אחרונה לפרטים, וכל יום שני, כל יום שני בלי נדר יש סדנה אחרת, שבוע הבא זה CBT, אחרי זה יש לנו ערך עצמי, ביטחון עצמי, ואחרי זה צמחי מרפא ואבני חן כאלה קריסטלים, קיצור כל יום שני, שני נשי קוראים לזה, סדנה בנושא אחר, אז מי שרוצה פרטים, לא רק על סליחה, אם זה על CBT שיש שבוע הבא, בעזרת השם, אם השם יזכה אותנו והאומיקרון לא יפריע, בסדר? אחרי זה ביטחון וערך עצמי מאוד חשוב, צמחי מרפא, אבנים, אבני קריסטלים, יש עולם, עולם שלם שצריך ללמוד אותו וכדאי ללמוד אותו, מתנות שאלוקים נתן לכולנו וכדאי לחשוף אותם. טלפון אחד, זריז, לכל הפרטים, 053-436-1311. אני חוזר, 053-436-1311. המון תודה. למוטי קרופר הטכנאי ברדיו קול חי, עוז כהן, פה באולפני דברות, מי שאיתנו בווידאו תשארו, יש לנו אורח מאוד מעניין, אנחנו נתראה ונשתמע בעזרת השם מחר. כל טוב, להתראות. תודה רבה שחזרתם אלינו. יש את המחלה.